יש כמה שיטות לשיקום על גבי שתלים. כתר אחד, גשר או תותבת. כתר אחד, שזה כאשר חסר השן אחד, ואנחנו שמים שתל אחרי תקופה. השתל נקלט, שמים פין ושמים את הכתר. יכול להיות שאנחנו באותו רגע גם נשתיל ונשים את המבנה ונשים את הכתר. השיטה השנייה, גשר, אנחנו עושים טיפול כירורגי, שמים את השתלים, ואחר שמים כמה מבנים של השתל, ועושים את השיקום הסופי, ואז הופך להיות כמה שיניים שאנחנו שיקמנו. והשיטה השלישית זאת שיטה שאדם שחסר לו הרבה שיניים, אנחנו משתילים באזור הקדמי בדרך כלל 4 שתלים למטה, 4 שתלים למעלה, ושמים את השתלים, יוצאים מבנים מהם, ותומסים את התותבת שלא תזוז, וככה היא נותנת למענה, למתרפא תפקודי וגם מניין אסתטי.